אני תמיד הייתי נץ ביטחוני. ואין לי רקע ביטחוני, ואני חושב שאנשים צריכים להיות במקומות שהם מבינים בהם. גמרתי את כל הקורסים של תואר שני בממוצע 94, הייתי... ואין לי תעודת בגרות. אין לי תעודת בגרות. בכל חיי אני לומד, וגם סיימתי את לימודי התואר. לא סיימתי 12 שנות לימוד, אבל בלי תעודת בגרות. יש אדם אחד שעשה את כל המסלול, סיים את הלימודים שלו ולא קיבל תואר, זה אני. אני לא גמרתי תיכון. אני ישראלי, והשאלה המתבקשת הלאה היא מה עושה אותי ישראלי אם אני לא מגדיר את עצמי קודם כל כיהודי. אני יהודי. אם אני לא מגדיר את עצמי קודם כל כיהודי. אני יהודי בצאתי ויהודי בביתי ויהודי בזהותי. אני יהודי. גם אנחנו אומרים את דברנו! לא ניתן לך להרוס את המדינה הזאת, גם המדינה שלנו! אני רק מסרב להתלהם ולהגיד דברים קיצוניים ולפגוע באנשים רק כדי שיגידו שאמרתי משהו. ואם יש לי הצעה בשבילם, אם הם רוצים, אם הם אומרים שהעם איתם, בואו נעשה על זה משאל עם. הבחירות האחרונות היו משאל עם על הדמוקרטיה. בואו נעשה על זה משאל עם. יש רק מקום אחד לברר את התשובה. מתוך התהליך הדמוקרטי. בקלפי. אני רוצה להגיד כאן מעל קברך דוד. הם אולי לא, אבל אנחנו כן. אני אף פעם לא האמנתי שישראל מחולקת לאנחנו והם. אם אתה חושב שמה שאמרתי בימים האחרונים היא המרדה, יש לי חדשות בשבילך, עוד לא ראית כלום, רק התחלתי. אתם לא הגזמתם. במה? הקריאה למרי. מי קרא למרי? הדיבור על מלחמת אזרחים. מי קרא למרי? אנחנו, קחי את הסכם הגז, זה לא הסכם הגז, זה הסכם הגבול הימים ללבנון, אוקיי? זה הסכם היסטורי למדינת ישראל. אתה עדיין חושב שהוא הסכם היסטורי. גם גנץ אומר, הוא לא הסכם היסטורי. משוכנע שהוא הסכם היסטורי. אגב, היה הסכם על חתיכת מים וגיתוחי גז בלבנון, הסכם כלכלי ימי עם לבנון. ועדיין, כשאני אומר שאנחנו נצטרך להיפרד מהפלסטינים, יש לזה מחיר. רק זה לא, אנחנו צריכים למצוא שפה בתוכנו. זה מחיר של כולל פינוי יהודים. בוודאי. כן. כן. אוקיי. ואני לא עכשיו מפנה, ואני לא עכשיו מנהל משא ומתן על פינויים, וזה הטעות הקלאסית של השמאל הישראלי, שהוא תמיד יושב בטלוויזיה ומודיע על מה הוא מוכן לוותר. אם הפלסטינים שואלים על מה אני אהיה מוכן לוותר כראש ממשלה, התשובה היא על כלום, ומשם מתחיל הדיון. לא צריך עכשיו לקפוץ לבריכה בכיכר ולצעוק ניצחנו. ניצחנו!